המיטה לקום. שירימו ככה, לא חשוב, תרימו, זה בסדר, זה יעלה. אבל לאט, בבטיחות, לאט, לאט. הפעם זה עבר בשלום. בפעם הבאה אולי זה יצליח, אבל אולי גם לא. לקידום המודעות לבטיחות בנמל אשדוד, מתקיימת פעילות ענפה בהפקת חומרי עזר והסברה, המופצים אישית לכל עובד נמל. ילדים מציירים בטיחות, תחרות בטיחות נושאת פרסים, אלוני בטיחות, הדרכה מקוונת לקבלנים בתחומים שונים, ופיתוח פתרונות טכנולוגיים. העבודה בנמל מאוד מאוד מסוכנת, בשביל זה אנחנו צריכים לעבוד פה באופן מאוד זהיר. לא ידוע לי על אף עובד שהתכוון או מתכוון להיפגע, אבל רגע אחד של אי-תשומת לב והבלתי צפוי קורה. שימו את הבטיחות בראש. אם חלק מתהליך העבודה יהיה קשור לך, אל תאמר, לי זה לא יקרה.